חזרנו ואנחנו כמובן ממשיכים לעסוק בעולה לגמר המונדיאל נבחרת ארגנטינה, ואנחנו רוצים להגיד צהריים טובים לפיצ'י דובינר, אוהד נבחרת ארגנטינה. שלום לך פיצ'י, צהריים טובים. תודה שאתה. שלום, צהריים טובים. לשאול לך תחושות או שאלה רטורית מדי? שאלה רטורית לחלוטין. קודם כל שלום וחג מונדיאל שמח לכולם. מתרגש עדיין כאילו המשחק נגמר לפני 2 דקות. זה פשוט לא להאמין מה שהיה אתמול. אולי צריך להיות ארגנטינאי כדי להבין בדיוק את הרגש הזה, את התשוקה, את השיגעון הזה. יש לי קבוצת חברים מאוד מאוד טובה שמתעסקים גם במונדיאל, ושאל אותי חבר של אותו קבוצה, שאל אותי אם אני רוצה את ברזיל. אמרתי לו, מה פתאום? אני רוצה רק את אנגליה. אני רוצה לנצח את אנגליה, כל היתר כבר לא מעניין, צריך להעיף את אנגליה. עכשיו, כי כל ההיסטוריה שלנו, בדרך כלל זה ספורטיבי, למרות שקשור לזה פוליטיקה, אבל זה לא שאנחנו ארגנטינאים שונאים את האנגלים כעם, זה לא קיים, וכנראה שבארץ קשה להסביר את זה בגלל כל מה שאנחנו עוברים. מדובר כן ספורטיבי, ומעבר לספורטיבי, אני שהייתי חייל בזמן של מלחמת מלבינות, אז לא יכולתי שלא לחשוב אתמול ולהסתכל בשמיים בסוף המשחק ולקרות עין, גם לליגו, אבל במיוחד לכל החיילים שהלכו לעולמם באותו מלחמה. זה קטע מאוד רגשי, קשה להסביר את העומק של הדבר הזה. אני מאוד מאוד מרוגש, וזהו, אני שמח מאוד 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 מאוד. שמעתי את כל הניתוחים על הקטע טקטי ועל החילופים, והכל נכון, כמובן שניקו ולאוטרו ולפול עשו את השינוי, הכל נכון. יש רק מילה אחת שלדעתי תעשה את השינוי ב8 שנים האחרונות של נבחרת ארגנטינה. במילה פשוטה, צניעות. ארגנטינה היא נבחרת צנועה, סקלוני כרוח המפקד ומסי ביניהם. שמעתי לפני כמה דקות את מסי, שואלים אותו, תגיד, מה אתה אומר על המיליונים שברחובות? ואדון מסי מצא לנכון להגיד, אני יודע שהמיליונים חוגגים, ושביניהם המון אנשים לא מסיימים את החודש, אין להם פרנסה ובכל זאת חוגגים. אני גאה שעשיתי אותם שמח בשבילהם את הניצחון. אין דבר יותר יפה מזה. אין, לא קיים. בקריאה ספורטיבית כמובן, כן? כן, כן. אתה יודע, הזכרת את מסי, אז כמובן זה מתבקש לשאול עליו ועל הנבחרת הספציפית הזאת. באמת, מה יש בה? אמרת את המילה האחת הזאת, אוקיי, אבל אני אשאל אותך האם אתמול כשארגנטינה הובילה 1-0 והשעון ככה הולך ומתקדם, ואני עד דקה 75, דקה 80, עדיין 1-0, האם מהרגע שאתה אמרת, טוב, די, זה כבר בור שארגנטינה, אפילו ארגנטינה הזאת לא מסוגלת לחזור ממנו, אחרי כל מה שהיא חזרה ממנו בטורניר הזה. אתמול לראשונה ראיתי את המשחק במרחב של ההסתדרות בחדרה, עשו שם חגיגה גדולה גדולה גדולה, ובאמת תודה רבה ליושב ראש שם, שהכין לנו משהו אדיר. ואני דווקא ברבע שעה האחרונה, כשאנגליה הובילה 1-0, אני התחלתי להגיד לכם שתהיו רגועים, אמרו לי מה, אתה לא מתעלה שם, האמת בינינו, עכשיו זה לא בינינו, אבל אני אומר, ניסיתי להביא את עצמי, כי ראיתי באמת את הסוף. אני אומר את האמת, והיושב ראש של המרחב אומר לי, פיצ'י, אנחנו מנשקים 2-1, וככה זה היה. זה קשה לי להסביר, אנחנו מאמינים בנבחרת הזאת במיוחד בגלל צלול הצניעות, לא רק במילים של מסי, אלא במשחק שלה. שחקן יוצא, נכנס חדש, לא רבים, מבינים, מקבלים דפול, שזה בשבילי זה אחד מהסיבות הגדולות שמסי מצליח בנבחרת בגלל עבודה קשה שעושה המגרש. אתמול היה לה ספסל וקיבל את זה באהבה, כי הוא יודע שזה לטובת הנבחרת. וזה החוכמה, הקבוצתיות, הביחד. באמת, יש לנו הרבה מה ללמוד מהדבר הזה, מהנבחרת המיוחדת הזאת, שיש בה משהו מיוחד בנושא של הקבוצתיות. עכשיו, אנגליה נתגלה מאחורה, אני לא מבין את המאמן, הוא לא הבין שביכולות של ארגנטינה להכניס גול, גם אם ישים 11 שחקנים מאחורה. לא היה צריך 11 שחקנים מאחורה, היה צריך את הכדור קדימה. צריך את היחידה להרחיק את ארגנטינה. אבל זה מה שהיה, ואני שמח מאוד מאוד מאוד. ואתה יודע מה? אני חושב שחלק גדול מהעולם שמח עם השמחה שלנו. מה התחושות שלך לגבי הגמר? תראה, לשאול אותי עכשיו מה יהיה בגמר. אני לא שואל מה התחושות. התחושות זה דברים שונים. כן, אתה צודק. תראה, התחושות הן חוסר מראות. יש לי פחד מהרגשה שעשינו דבר ענק, עכשיו זה קשה לחזור לקרקע. נראה מה יהיה, אני תומך סקלוני,
והאמת זה כמו לשאול בן אדם שהתחתן בלילה, לשאול אותו בבוקר מה יהיה עם המשכנתה. אני יודע מה יהיה עם המשכנתה, תן לי ליהנות מהחתונה. תגיד, שאלה אחרונה לפני שאנחנו מסיימים, היה בארגנטינה זוכה. מה בעיניך גדול יותר, הזכייה בקטר או זכייה אם וכאשר זאת השנייה ברציפות? בכדורגל אני טוען אין גדול יותר. כמו ששאל אותי מסי ומרדונה או פלה, כל אחד בזמנו, דרך אגב אני תמיד מוסיף להפתעתך בטח את רונלדיניו, כי בתור ארגנטינאים, אבל גם רונלדיניו מגיע לו, אי אפשר, אין יותר גדול. מה שבטוח, שזה הישג עצום, בגלל שאז חשבנו שזה יכול לקרות, ואם נשמע את הפרשנויות אז, היו אומרים הריקוד האחרון של מסי, מה אתה זוכר? עכשיו להביא אותם, ודרך אגב, כבר עכשיו זה הישג ענק, כי הוא השחקן הכי טוב במונדיאל, זה לא להאמין, זה משהו שאני לא יודע, צריך לשאול מדעים, איך הבן אדם עושה את מה שהוא עושה, כי זה בלתי אפשרי להסביר את הגדולה שלו, ועושה לנו מונדיאל ענק. אני כבר עכשיו התחלתי קצת לישון, אבל התחלתי לישון כל המונדיאל הזה. יפה, פיצ'י, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו, ובאמת בהצלחה לארגנטינה ביום ראשון. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם באמת על העצום הזה. רוצה גם להגיד תודה, סלח לי, אבל זה משהו קטן, לא פרסומת, לכל החברים שמדברים כדורגל בקבוצת וואטסאפ, הכוכבים של אלי רתח, שקבוצת נהדרת, שאנחנו מדברים על כדורגל, באמת, כולם מפרגנים לארגנטינה. תודה רבה לכם. אז תודה. על העצום הזה. תודה רבה גם להם על העצום הזה, תודה רבה גם לך. המשך יום נהדר פיצ'י.